ועכשיו אנחנו נגיד בוקר טוב לאורל בוחבוט, היא רק בת 17, והיא כבר דוברת ויושב ראש ועדת הפרסום של מועצת הנוער העירונית בקריית מוצקין. וככה, כמו שאמרת, אני דוברת ויושבת ראש ועדת פרסום של מועצת הנוער העירונית של קריית מוצקין, ובעצם במועצה שלנו יש בני נוער חילונים ודתיים, יחד מכל תנועות וארגוני הנוער, ומכל מועצות בתי הספר בקריה. ובעצם לאורך כל השנה אנחנו עושים עשרות פרויקטים למען הנוער והקהילה, שמטרתם בעצם להחדיר עולם ערכים די רחב בנוער שלנו. עכשיו, קצת לפני הבחירות רצינו לעשות איזשהו קמפיין שיעודד הצבעה, כי כמו שידוע לכולם, השיעורי ההצבעה בקרב צעירים הם כ-60% בלבד, ובעבר אפילו היו פחות, הם מאוד נמוכים. ומכיוון שהשנה אפשר להצביע כבר מגיל 17, ורצינו באמת לעשות משהו שיעודד את הצעירים לצאת ולהצביע. אז עשינו קמפיין די גדול, שבמסגרת הקמפיין התבקשו בני הנוער לצלם סרטונים, באורך של דקה פחות או יותר, בצורה הכי יצירתית שאפשר, שמעודדים הצבעה. כל הקמפיין הזה הוא תחת הכותרת יוצאים מהאדישות ולוקחים אחריות. כל בני הנוער ששומעים אותי כרגע, תצאו, תצביעו, תבחרו, לא משנה למי כל אחד חשוב, כל המתמודדים חשובים, באמת כל חשוב ומשפיע. תצאו ותממשו את הזכות שלכם להצביע. חבל, אתם מפספסים את זה. אורל בוחבוט,